ניסוי ראשון לא הצליח, הוא נשבר לחצי. רגע, אתה בנית את זה. זה שאתה בנית. אהלן. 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 איזה רשמיות, אחי. אהלן, מה נשמע? אהלן. אחי, אתה כזה אלקטרוניקה, אבל היא טוב. שמע, יש פה בעיה שלא חשבתי עליה. הפונפון מסתיר את המסך. היה כאילו שלך אוגר על המסך. חבל שאני לא יכול להראות לכם על מה הוא מדבר, אבל זה גאוני, אחי. מסנן כל דבר בעולם הזה. ילד בן 13 לימד אותי לעשות את זה. להביא את המטוס רידי לים. אהלן חברים, בוקר טוב. ברוכים הבאים למעגל מיכאל היום. צוות צפון, נחת כאן, אחרי קצת בירוקרטיה, ומחכה לנו פה יום די מגניב של הטסות. אנחנו כמעט בהרכב מלא, וזהו, יהיה מעניין. Rotorize? Yes. שמע אורן, אתה אוהב עינויים סינים. כי וואלה, לרכב הזה עד לשם הכי טירוף. אבל יש כל עוד הצדנית שם. דבר אני ארים אותה לתת לרכב. כן. אורן אוהב עינויים סינים. יש לך פנצ'ר בגלגל. בגלל זה הוא סוטה, אחי. חסר אוויר. זה המשפרים. לא, אחי, תעשה להביא. איזה I'm not afraid to die.
הקורונה היה... מה, אין מלא, כאילו, למה אתה מציע לי בקבוק ריק, אחי? וואלה, הנה, הנה, אני נשאר טיפה, תראה. לא, לא. 15 שקל, אחי. לא, לא, אני רק מלא. יאללה, 10 שקל. רק מלא אני רוצה. כך, הנה, בבקשה. אני, הנה, יש לך פה מלא. תראה, מלא. אם אני סוגר את היד, יש לך מלא פה, תראה. אתה רואה? הופ. אתם מוכנים להזיז את התחת שלכם כבר? יאללה. יאללה. ספוט הבא. יש לנו פה... זהו, אנחנו צריכים להתמקם פה. צריך להתמקם פה, אחי. טוב, הגענו לספוט חדש. טיפה התרחקנו מהגן מיכאל דרומה לכיוון חדרה. כמו שאתם רואים, אני לא יודע אם אפשר לשים לב בתמונה, אבל יש פה פסי רכבת ויש לנו גם את המצוק הזה שאנחנו הולכים קצת לשחק איתו. הולך להיות טירוף. דני, למה תמיד איכשהו קורה משהו לסיגריה האלקטרונית שלך? רגע, צלם אותי לשתין, אחי, זה הסוף. מה אנחנו עושים? מה קורה פה עם ה... אורן, מעברים. רק בדיוק, אני לא פעם. Thank you.